דרווין היה הראשון שהעלה את רעיון התפתחות האדם מן הקוף. בסרטון זה נבחן את אמיתות טענותיו, וכיצד פיתחה הקהילה המדעית את רעיון זה. נתייחס לשלוש טענות מרכזיות אשר אמורות להוכיח עיקרון זה. סמל זה של אבולוציה, התפתחות מן הקוף אל האדם המודרני, ניתן למצוא כמעט בכל ספר אבולוציה בסיסי. האיור מתאר שלבים שונים של התפתחות האדם מן הקוף ופריימטים קדומים אל האדם הזקוף, הלא הוא ההומו ספיאנס, בעגה המדעית. אולם מפתיע שכמות ההוכחות הפיזיות לאיור זה דלות מאוד. העובדות שנביא כאן מראות בבירור כי בחקר האבולוציה לא מעורב רק מדע טהור. כמו כן, יש לשים לב לנסיבות ההיסטוריות בהן התפרסמה התיאוריה. מקביל לתיאוריית המרקסיזם על ההיסטוריה האנושית והתיאוריה של פרויד על הטבע האנושי. אם הנחת העבודה של אבולוציוניסטים היא שאכן האדם מתפתח מהקוף, כפי שדרווין טוען בספרו מוצא החיים, אזי חוקרי אבולוציה אונסים את ההוכחות המדעיות כך שיתאימו לספרם ותורתם מוצא החיים. לא אחת התברר שגולגולת מסוימת שטענו כי עוד שלב בהתפתחות האדם הוכחה כמזויפת בסוף, או ככזאת שלא קשורה בכלל לשושלת המדעית של האדם. הדוגמה הטובה ביותר היא איש פילדאון. ב-1912 דוקטור מוכר היטב בשם צ'ארלס דאוסון פרסם כי הוא גילה עצמות גולגולת ולסת של אדם קוף. המאובן התקבל בקהילה המדעית ללא עוררין והוצג במוזיאונים במשך יותר מ-40 שנה כהוכחה מדעית להתפתחות האדם. מאמרים מדעיים רבים נכתבו בעניינו, וכן גם פורסמו פרשנויות ואיורים רבים. לא פחות מ-500 תזות מדעיות נכתבו על איש פילדאון. בשנת 1949 קנט אוקלי מהמוזיאון הבריטי לפלאונטולוגיה ביצע תיארוך פלואור לגולגולת. התוצאה המדהימה הראתה שיש כמות פלואור זהירה בגולגולת, דבר שמעיד שהגולגולת לא יותר זקנה מכמה אלפי שנים. בניתוח המדעי המדוקדק שנעשה על ידי ג'וזף ווינר, הרמאות התגלתה לציבור בשנת 1953. הגולגולת שייכת לבן אדם בן 500 שנה, ועצמות הלסת שייכות לקוף שמת לאחרונה. דוגמה נוספת היא איש נברסקה. ב-1922 הנרי פרפילד אוסבורן, המנהל של המוזיאון האמריקאי להיסטוריה טבעית, הכריז שהוא מצא שן המיוחסת לאדם קוף. ויכוח מדעי נרחב החל להקיף את המאובן, באשר לאיזה שלב בהתפתחות הוא שייך. ארגונים רבים נתנו את תמיכתם לאוסבורן בהתבסס על השן הזאת בלבד. שחזורים בוצעו לאיש נברסקה, לראשו ולגופו. בנוסף, איש נברסקה צויר בטבע ביחד עם אשתו וילדיו בתור משפחה בסביבה הטבעית שלה. יש לשים לב שכל ההתרחשויות האלה התבססו על שן אחת שכביכול נמצאה ויוחסה לאדם קוף קדמון, בעוד שכל הביקורות נגד הנעשה הושתקו. בשנת 1927 חלקים אחרים מהשלד נמצאו. לפיהם השן הייתה שייכת לא לאדם ולא לקוף, אלא לזן נכחד של חזיר בר אמריקני. The last icon of evolution that I wrote about, I called the ultimate icon. It's the famous ape-to-human progression. And the reason I call it the ultimate icon is because it's the one that really matters to someone who wants to tell a Darwinian tale, that is, a tale about how we came here accidentally as a byproduct of material causes. The icon shows a hunched-over chimpanzee-like creature gradually morphing into an ape man and then a modern human. There's many forms of this icon. You can find it everywhere, including many textbooks. But the evidence for the ape-to-human icon is surprisingly thin. We have a great fossil record of shellfish, of various other kinds of animals, but we do not have a great fossil record of the creatures that supposedly provided the transitions between fossil apes or ape-like creatures and modern humans. There are some fossils, yes, but what happens really, and experts in the field of human paleoanthropology have said as much, we start with a story. The story is
that apes or ape-like creatures evolved into humans. We find things to plug in there. For example, before Darwin had any evidence at all of any of this, his friend and defender, Thomas Huxley, used a series of skeletons of apes that supposedly showed a progression up to the human skeleton. Well, these are all modern apes. They're not ancestors and descendants, and he didn't claim they were. But just this mere comparison of similarities, which I pointed out earlier in the chapter on homology, does not really distinguish between common ancestry and common design. This pattern of morphing into the human skeleton then had to be filled in over the years with various fossils that were turned up mostly in Africa. What's funny is that many of these fossils can be interpreted in various ways, to look various ways. Often a fossil which is initially proclaimed to be, the key to the whole story is either fake, in the case of Piltdown Man, which was a complete fraud, or the fossil turns out to be a part of a different branch of the primate evolutionary tree. In 2009, a fossil was widely advertised as being, an important link in the humans. The scientific name was Darwinius maselli, and it was nicknamed Ida, and got a lot of press. It actually looks like a small cat. It's a primate, although not an ape. And it turns out that they started the promotional campaign 6 months or so before announcing the fossil in the scientific literature. So they had this big promo campaign plan for Ida. They put out the evidence, and almost immediately, evolutionary biologists began attacking it. They said, this is nonsense. This is not part of a human evolutionary tree. This might be important in deciding one minor issue in primate evolution, having to do with the classification of lemurs. But it's not an ancestor of human beings. It had no descendants, for one thing. And so the fossil was quickly discarded. And almost immediately, they had another one to take its place, called Ardipithecus ramidus, which is a much more plausible one to stick into the story, but which has also been known for 15 years. Why did it all of a sudden become, the subject of all this hype? Obviously, there's much more to the ape-to-human icon than just scientific evidence. In all these cases, we have a story that's in need of evidence. And so whatever fossil turns up that appears to fit that story is hyped and milked for as much as Darwinists can get out of it. And then maybe something else turns up and gets the news after that. The thing that bothers me most about the idea of an ape-like creature evolving into no mechanism, no plausible mechanism to explain that. The evidence we have for natural selection shows only changes within existing species. The evidence we have for mutations doesn't get us new organs or body plans. So the idea that this evolution could happen, to me, rests most on the claim that there's a mechanism, and we don't have that. Barring that, it's just a story into which we insert various pictorial illustrations. And that's what the ape-to-human icon is about. כפי שדוקטור ג'ונתן אמר, התפתחות האדם מן הקוף לא מתבססת בעיקר על ממצאים ארכיאולוגיים ומאובנים. זאת מכיוון שרוב הממצאים לא מכילים יותר משברי עצמות, וחלקם אף הוכחו כרמאויות. לפי התצפיות המדעיות שנעשו, לכל היצורים החיים יש DNA, כולל בני אדם. חלק מה-DNA הזה ביצורים שונים דומה. למשל, לשימפנזה ובני אדם דומים ב-96% מהגנים שלהם, כך לפי מחקרים. אין אנחנו מתווכחים עם העובדות האלה, כיוון שאלו התצפיות העובדתיות. אולם הפרשנות של המדענים היא שלאורגניזמים שונים, כולל בני אדם ובקטריות, קיים בתוכם DNA של מאובנים, בין היתר, אשר מראה על אב קדמון משותף.
ולכן זוהי ההוכחה לאבולוציה. על מנת להבין מדוע חוקרי האבולוציה טועים במקרה הזה, אנחנו צריכים להבדיל בין תצפית לפרשנות. חוקרי האבולוציה מאמינים כי ה-DNA של האדם המודרני כיום מכיל DNA של בקטריות ויצורים שונים מהעבר. אולם זוהי פרשנות שמבוססת על אמונה והנחה ידועה מראש. זוהי לא הוכחה משום שאף אחד לא חזה בהורשה של DNA מיצור אחד לאחר. כלומר, חוקרי האבולוציה משתמשים בהנחה שהאבולוציה אכן נכונה על מנת להוכיח אותה, וזהו כשל לוגי מיסודו. באותה מידה ניתן להניח שאלוקים ברא את העולם ולייחס את השותפות ב-DNA ליעילות שבבריאה. הדבר דומה לכתיבת תוכנה שעושה מספר פעולות שונות. בכל פעולה ופעולה נרצה להשתמש באותה פונקציה. לכן נכתוב את הפונקציה פעם אחת ונקרא לה מכל חלק אחר שמתאים לפעולה שונה בתוכנה. כך נשמור על חיסכון ויעילות. הפעולות השונות הן סוגי המינים השונים שקיימים בכדור הארץ, והפונקציות יכולות להיות ראייה, יצירת פרוטאין, ובעצם כל פעולה שה-DNA מבצע. האיברים ששרדו, או vestigial organs. האיברים אלה כביכול ביצעו פעם תפקיד חשוב בגוף, אך כיום לא מהווים שום שימוש משמעותי הנראה לעין. לכאורה קשה הדבר, ולא תומך בבריאה אלוקית, האמורה להיות מושלמת, על פי אמות המידה שלנו. דוגמה נפוצה לאיבר שרידי הוא התוספתן, אשר עד לא מזמן האמינו כי אין לו שום תפקיד משמעותי בגוף. אולם כיום, מחקרים מודרניים מראים כי התוספתן הוא חלק אינטגרלי ממערכת החיסון האנושית. בנוסף, הוא מסוגל לשרת כתא של בקטריות מועילות, ואז זקוקה מערכת העיכול לעבודת תקינה. אז נראה כי התוספתן אינו חסר תועלת אחרי הכל. דבר זה מזכיר את סיפור דוד והעכביש. בשלב זה יטענו תומכי האבולוציה שתועלת שולית זו מחווירה לעומת הבעיות הבריאותיות שמעלה התוספתן. ויותר מכך, התוספתן הוא עדיין איבר שרידי, מכיוון שאינו מבצע את הפונקציה שבשבילה הוא התפתח. אולם הטענה הראשונית של האיבר שרידי התבססה על כך שהוא חסר כל תפקיד חשוב בגוף, לא על כך שתפקידו השתנה, כמו במקרה של התוספתן. אם נמשיך במגמה זאת, שאפילו שינוי בתפקיד האיבר הופך אותו לאיבר שרידי, ניתן לומר שיד האדם, אשר התפתחה מיונק ההולך על 4, גם היא איבר שרידי. הדבר אבסורדי לחלוטין. ברור שיש עוד דוגמאות לאיברים שרידיים. כמו כן, ניתן לקשר את זה לתופעה של ג'אנק DNA, שזה אומר שה-DNA מכיל אזורים מתים או לא פעילים. מדענים מפרשים אזורים אלה כ-DNA מאובני, אשר איבד את תפקידו במהלך האבולוציה. אולם אין צורך לסתור את כל הממצאים האלה, מכיוון שהתורה כן מסכימה עם תהליך זה באבולוציה. נדגים את הטענה עם הדוגמה שהתחלנו איתה, התוספתן. נקרא בספר בראשית, פרק ב', פסוק ט"ז. ויצב אדוני אלוהים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל. כלומר בתחילת דרכו, האדם היה צמחוני, וחי בהגמוניה עם חיות השדה. אולם עם הידרדרות המוסר בעולם, ולאחר המבול, כך מברך אלוקים את נוח ואת בניו. כך בפרק ט', פסוק ב', מוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ, ועל כל עוף השמיים, בכל אשר תרמוס האדמה ובכל דגי הים, בידכם ניתנו. פסוק ג', כל רמז אשר הוא חי לכם יהיה לאוכלם, כי ירק עשב נתתי לכם את כל. כלומר ניתן לראות בפירוש שלאדם ניתנת האפשרות לאכול מכל חיית השדה. אפשרות זו כמעין נפתחה בפניו ולא הייתה נתונה לו מלפני כן, דבר המחייב שינוי פיזיולוגי כלשהו. ייתכן והתוספתן המדובר, אשר חוקרי האבולוציה מאמינים כי בעבר שימש לעיכול עשבים, מעורב בעניין זה. דוגמאות נוספות לשינויים גנאולוגיים ניתן לראות בספר בראשית. למשל, לאחר שהאדם חוטא בחטא עץ הדעת, הוא מקבל מודעות מינית או מוסרית. ייתכן והדבר גם מתבטא בשינויים ב-DNA. כמו כן אנו יודעים שממשה רבינו ואילך בני האדם חיו עד 120 שנה, דבר המחייב שינוי כלשהו ב-DNA.